אוקיי, אז אנחנו בדוגמה לקירוב שורשים של משוואה לא לינארית. אז תראה כמה שיטות, שיטת החצייה. אנחנו מניחים שמתקיימים תנאי משוואת ערך הביניים, אני גם מניחה שאתם זוכרים מה זה מההרצאה, אם לא אני אזכיר. אנחנו מגדירים C להיות אמצע הקטע, איפה עוד בחלקי 2, אז בואו בכל זאת נגיד משהו על זה. אוקיי, אז נניח שיש לי את הקטע שבו אני... אוקיי, אז נניח שיש לי את הקטע שבו אני רוצה... לגבי את הפונקציה, הקטע הוא AB, ו-C זה, אני בוחר אותה להיות נקודת האמצע. אם B מינוס C היא שורש, אז כמובן סיימתי, זה כל הרעיון, אם הסימנים של F בנקודה ב-B ו-C שונים, אז עכשיו ה-A, C הופכת להיות ה-A החדש, ואני ממשיכה את התהליך בקטע C-B, כי אני יודעת שיש לי פה שורש, כי הסימנים של הפונקציה מנוגדים, ואם לא, אז A-C הופכת להיות הקטע החדש, כי אני יודעת שיש לי פה שורש, כי אם הסימנים של C, של הפונקציה ב-C וב-B לא מנוגדים, אז הסימנים ב-A וב-C כן מנוגדים, כי הסימנים ב-A וב-B היו מנוגדים. אז זה הרעיון של השיטה. בניוטון רפסון, כן, אז שוב, כן, בכל איטרציה השורש הוא חיתוך של המשיק, לוקחים את המשיק ב-XN, מסתכלים על החיתוך שלו עם ציר X, וזה השורש המשוערך בשלב הבא. כן, אם זאת הייתה XN, אז החיתוך של המשיק לפונקציה בנקודה XN עם ציר X הוא השיערוף לנו לשורש הבא. בסדר, והנוסחה היא XN ועוד 1, זה XN מינוס FXN לחלק לתג XN, ושוב, זה מסתיים כשהדרישה שלנו לשגיאה מתקיימת, כשהקירוב שלנו קטן מהשגיאה. סדר ההתנסות של השיטה, כמו שכבר בתחרו לכם, הוא 2. השיטה השלישית היא שיטת המיתר. בסדר? אז פה פשוט לוקחים השיערוך לנגזרת, משתמשים בניוטון רפסון, כשהשיערוך לנגזרת זה fxn מינוס fx מינוס 1, חלקי xn מינוס x מינוס 1, xn מינוס 1, ומקבלים את הנוסחה הזאת ל-x באיטרציה הבאה. אז בואו באמת נראה איזושהי דוגמה, אז שנייה אני אעשה פאוס ואני ארשום תרגיל. אוקיי, אז הנה תרגיל לדוגמה, תרגיל ממבחן. הוכיחו של הפונקציה fx פר x ברבוע מינוס x מינוס 1, קיים שורש יחיד בקטע, והשורש בקטע מהצורה n, n ועוד 1. אנחנו צריכים להגיד מהו ה-n המתאים, כי אם זה n פה, אנחנו צריכים להגיד אם זה n. מהו ה-N המתאים? אוקיי, הלאה. בצעו שתי הפעלות של שיטת החצייה למציאת קטע AB קטן יותר מהקטע שמצאתי בסעיף א', שבו קיים שורש יחיד. רוצים שנצמצם את הניחוש שלנו לאיפה נמצא השורש בעזרת שיטת החצייה. וטוב, תכף נעבור לג' ולד', אבל בואו נעשה קודם את א'. אז אנחנו רוצים למצוא... כן, א' זה שאלת חדו אחד, נכון? טוב, לא שבהכרח זוכרים, אבל רוצים להוכיח שלפונקציה יש שורש יחיד בקטע מהצורה, לא יודעת, כנראה שמתכוונים פה שאין יש עליהם 1, 2, 2, 3 וכו'. אז בואו נראה, תכלס, האמת שאנחנו יכולים ממש, הפונקציה הזאת לא צריך את כל הדבר הזה בשבילה, אפשר לצייר אותה ולראות מה קורה, אבל אנחנו לא רוצים לעשות את זה. אז בואו נעבוד לפי השיטות. אז פתרון, א', אני רוצה למצוא שתי נקודות, ככה שהפונקציה חיובית באחת מהן ושלילית בשנייה, ולפי משפט ערך הביניים ורציפות הפונקציה זה יגיד לי שיש שורש בקטע. אז בואי ננסה אפילו בעל פה. נניח אני לוקחת, מה הניחוש הראשון שלי? 1. 1 פחות 1 פחות 1 זה יהיה שלילי. 2, 4 פחות 2 פחות 1 יהיה חיובי. כן, אז זהו. F של... f בנקודה 1 שווה 1 בריבוע מינוס 1 מינוס 1 וזה קטן מינוס. f בנקודה 2 שווה 2 בריבוע שזה 4 מינוס 2
מינוס 1 שזה 1 וזה גדול מ-0. לכן f של 1 כפול f של 2 קטן מ-0, f רציפה, ולכן לפי משפט ערך הביניים, קיים שורש ל-f בקטע 1, 2. איך נראה שהוא יחיד? אז זה לפי משפט רול, זוכרים? אם הנגזרת של הפונקציה, אם פונקציה היא רציפה, כן, ומתישהו חיובית, מתישהו שלילית, אז בטוח היא עוברת באפס בין שתי נקודות האלה, כי היא רציפה, אני לא יכולה לצייר אותה, אני יכולה לצייר אותה בלי להרים את היד מדע. אבל אם מתישהו הנגזרת מתאפסת, הפונקציה יכולה שיהיה לה עוד שורשים. כשהנגזרת מתאפסת, והפונקציה רציפה, אז היא משנה כיוון הפונקציה. אבל אם הנגזרת לא מתאפסת בהשלב, הפונקציה או מונוטונית עולה, או מונוטונית יורדת בכל הקטע, אז זה יגיד שהשורש הזה שהראיתי שהוא קיים, שלפחות אחד כזה קיים, הוא יחיד. ושוב, אני עושה את זה מהר, אם תרצו תזכור את הדברים האלה, תגידו לי. אז אוקיי, אז מה זה f-tag? f-tag זה f זה x בריבוע מינוס, בוא נזכיר מה זה f כי היא לא רשומה פה, f הייתה x בריבוע מינוס x מינוס 1, אז מה זה f-tag x? זה 2x מינוס 1, בסדר? ואיך הפונקציה הזאת נראית בקטע 1, 2. בסדר? אז אם אני מציבה פה 1, זה 1. אם אני מציבה 2, זה 3. והפונקציה הזאת של הנגזרת מונוטונית עולה. זאת אומרת, זה גדול מ-0. טוב, אני חושב קצת איתי, אני שני ארשום ואז אני אחזיר. הנה, אז הנגזרת הזאת עולה מ-0 לכל x בקטע 1, 2, ולכן לפי משפט רול, קיים בקטע הזה שלב אנחנו מדברים, שורש יחיד. אוקיי, אז זה מה שרצו ב-א'. מה רצו ב-ב'? מה יש לנו? בצעו שתי הפעולות של תהליך עשייה, רוצים שנצמצם את הקטע 1-2, שנצמצם יותר את החיפוש שלנו אחרי השורש. אז בואו נפעיל את שתי תהליך עשייה. מה אומר שתי תהליך עשייה? הניחוש הראשון שלנו, הוא שלושה חצאים. למה? כי x1 זה a ועוד בחלקי 2, במקרה שלנו זה 1 ועוד 2 חלקי 2, זה שלושה חצאים. מה ערך הפונקציה בשלושה חצאים? אז שלושה חצאים בריבוע זה 9 רבעים, מינוס שלושה חצאים מינוס 1. כן, אז שלושה חצאים זה 6 רבעים, 1 זה 4 רבעים, 9 פחות 6 זה 3, פחות 4 זה מינוס 1, מינוס רבע זה הערך של הפונקציה. עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-f בנקודה 1 הייתה קטנה מ-0, וש-f בנקודה 2 הייתה גדולה מ-0. אנחנו רוצים את הנקודה שבה ערך הפונקציה מנוגד לערך שלה ב-x1. כן? כי אנחנו רוצים להמשיך את התהליך, אנחנו רוצים קטע שבו משפט ערך הביניים ימשיך להתקיים. אז אנחנו לוקחים את f של 1, הקטע הבא, אם ככה, יהיה 1, 3 חצאים. או שלא, כן? היא ערך הפונקציה בשלושה חצאים הוא מינוס רבע, סליחה, הוא שלילי. ערך הפונקציה שלילי, אז אני רוצה דווקא שהקטע הבא יהיה שלושה חצאים שתיים. אז הקטע החדש שלושה חצאים שתיים, ואני ממשיכה איתו את אותו תהליך. איזה תהליך? שוב, הנקודת הדגימה הבאה תהיה ממוצע בין שלושה חצאים לשתיים. אוקיי, אז הנקודה הבאה היא 3 חצאים ועוד 2 חלקי 2, אחרי חישוב זה 7 רבעים, ערך הפונקציה בנקודה הזאת גדול מ-0, ולכן הקטע הבא יהיה 3 חצאים ששם הפונקציה קטנה מ-0, יחד עם 7 רבעים, שזה הנקודה החדשה, וזה הקטע המצומצם שביקשו, אני אמשיך בעצם.